הסאונד רץ, מוכנים? אקשן. את אומרת שאני טיפש. לא. בעינייך אני טיפש גמור. מצטערת. את אומרת שאני טיפש. מצטערת. די, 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 לא, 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 נתחיל מחדש, זה בסדר. את אומרת שאני טיפש. כן! זו הפעם ה-15, אי אפשר לעבוד ככה. אני הולך לקרון שלי. נעשה הפסקה. מוכנים? וואו, פליק מותק, אנחנו לא מוכנים ל... מה הדפיקות האלה? אפשר לא להרעיש בבקשה, באמת? אני עומד במקום, רואים אותי, כן? ואקשן! אין אין סוף ומעבר לו! סליחה, לא יכולתי להתאפק. באמת, אתם לא מאשימים אותי, נכון? טוב, אז עכשיו נהיה רציניים, בסדר? סליחה. למה לחזור לאי הנמלים, העלוב? אתה הרי לא סובל גרגרי! אתה צודק, גם בעיניי זה לא רעיון מוצלח במיוחד, זה גם לא רעיון שלי, הוא של... או, אני מצטער, המצלמה נשברה! או, אני מצטער, סליחה, הרסתי את הצילום! ותודה שמצאת אותם, פליק. אני? ברצינות, נצפית על ניטזי לעין! זה בוער! ייצרו הכל! אני רציני! ייצרו את המצלמה! מגבת! הביאו לי מגבת בבקשה! אני מצטער, באמת, אפשר לעצור? אני לא מצליח להעביר את התחושה! אני יודע! אצבעו הרבה רוק בפה! זה טוב, עכשיו זה ילך, אז עוד פעם. סאונד רץ, למקומות, אקשן. ותתווה רשת ביטחון לפחות מחמש שלוש.